הגרף הזה מראה, גרף של משרד הבריאות, נתונים של משרד הבריאות, איך עד 2019, השנה שבה אני נעצרתי, מרץ 19, הרישיונות בישראל נעים מ-15 ל-25 אלף בערך בעשור, בערך 1,000 רישיונות בשנה. מרץ 19, כשאני נעצר, הנה, מרץ 19 יש עלייה עצומה. זינוק של מאות אחוזים, תסתכל מה קרה ב10 שנים לפני, או 8 שנים לפני, ומה קרה בשנה אחת. הגרף הוא מטאורי, ללא ספק. וזה בעצם כל הסיפור של הרישיונות. זו דרך של המדינה להילחם בלגליזציה, שהלכה וצברה תאוצה, והרימה ראש, וכבר היה בישראל חצי לגליזציה, דה פקטו. בכל מקום בארץ יכלת להזמין פרחים לפי סוגים וחשיש ואכילים, והיה פה שוק מאוד משוכלל. ובשביל להילחם בשוק הזה, ולנתב את כולו לאותו קרטל חוקי, המדינה עשתה במהלך מלקחיים, שתי פעולות. אחד, עצרה אותי ואת שאר חברי טלגראס במעצרים אלימים ב5-3 שבשות, וביד השנייה פתחה את הרישיונות. מה ששנה לפני זה היה נורא והיום, אסור לתת רישיונות, אנשים היו נאבקים על החיים. פתאום 100,000 קחו רישיון.